אהלן וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על התלות הזאת, הרגע הזה שאומרים כשיהיה לי את זה ואת זה ואת זה, אז אני אהיה מאושר, אז יהיה לי טוב, ולא מבינים שהמצב הזה מוביל לחרדות וללחץ מאוד מאוד גדול, ויכול גם להוביל לדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה ודיכאון. דבר הכי גרוע לעשות. אז אני הולכת לדבר על זה בסרטון הזה. בואו קודם כל נעשה פתיח קצר ונתחיל. אז הרבה מכירים את זה שאנשים אומרים, אוקיי, כשיהיה לי כסף, כשתהיה לי עבודה טובה, כשיהיה לי בית, כשתהיה לי הכנסה מסוימת, כשאני אסיים את הלימודים, כשאני אסיים את הצבא, אז אני אהיה מאושר, אז יהיה לי טוב. וזה הדבר הכי גרוע לעשות משתי סיבות. קודם כל זה אומר שהאושר שלי תמיד יהיה תלוי בדבר מסוים, ואני כל הזמן אהיה במרדף, וזה בעצם לצאת מנקודת הנחה שאני לא מאושר. אני בעצם שם בבסיס שלי ואני אומר, אני לא מאושר. יש פה הנחת יסוד שאומרת, אני לא מאושר. ואז אני לא אענה מזה. עכשיו חשוב להבין שרוב הזמן אנחנו נהיה בדרך לאן שאנחנו תמיד נהיה בתהליך למשהו, ותמיד אנחנו נרצה דברים מסוימים. זאת אומרת, ברגע שאנחנו נגיע למצב שאנחנו לא רוצים כלום, אנחנו כנראה נחווה דיכאון. שזה בדרך כלל מה שקורה לאנשים כשהם לא מצליחים להשיג את הדבר הזה, ואז אומרים, אוקיי, אני לא מצליח להשיג את זה, וזה אומר שאני בחיים לא אהיה מאושר, אז עכשיו אני בדיכאון. אנחנו כל הזמן נהיה בתהליך בדרך למשהו מסוים. עכשיו, אם אנחנו כל הזמן בתהליך למשהו מסוים, עדיף שנהיה מאושרים ברוב הזמן, לא רק שנגיע לדבר הזה. זאת אומרת, גם אנחנו נגיע להר הכי גבוה, הכי יפה, הכי מושלם, נצליח לטפס עליו, אוקיי, אנחנו נהיה שם, אבל כמה זמן נהיה שם? אנחנו לא נשאר שם כל החיים, שעמם לנו, אנחנו נרד, נחפש הר אחר, נטפס עליו, או נטפס למקום יותר גבוה. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מציבים לעצמנו מטרות חדשות, שאיפות חדשות, הגשמות. זאת אומרת, גם בן אדם שאומר, אוקיי, בא לי שיהיה לי $1,000,000 בבנק. כשהוא מגיע לרגע שיש לו $1,000,000 בבנק, אז מה? זהו? לא, אז הוא אומר, טוב, עכשיו בא לי 2 מיליון, ואז 5 מיליון, 15 מיליון. וככה כל פעם הוא מציב לעצמו עוד ועוד ועוד אתגרים. ואם אני אגיד לעצמי, אני אהיה מאושר רק כשאני אגיע לרגע המסוים הזה, אז אני לעולם לא אהיה מאושר. כי תמיד אני אהיה בדרך למשהו חדש. אם זה כסף, עבודה, זוגיות, נישואים, ילדים, תמיד יהיה איזה משהו. הדבר השני שיכול להיות מאוד מלחיץ בזה ולגרום לחרדות, זה הרגע שאני משיגה את זה. זאת אומרת, יש את הדרך לשם שיש לחץ וחרדה ופחד מאוד מאוד גדולים להשיג את זה, כי בעצם האושר שלי תלוי בדבר הזה. אם אני לא אשיג את הדבר הזה, אני לא אהיה מאושרת. זה מאוד מאוד מלחיץ, כי אף אחד לא רוצה לחיות חיים לא מאושרים. איזה מין חיים אלה אם אני לא מאושר? אז פה כבר יש הרבה מאוד לחץ וציפיות והרבה כובד ששמים על כף המאזניים. והדבר השני הוא, ברגע שהשגנו, זאת אומרת, היה ובאמת הצלחנו להשיג את זה, אנחנו כנראה נהיה בהמון חרדה, לחץ וסטרס. בגלל שהאושר שלנו תלוי בדבר הזה. אם אני אפסיד את זה, אני אפסיד את האושר. זאת אומרת, השגתי איזשהו משהו ועכשיו אני צריך לשמור עליו. עכשיו, דמיינו את זה. נגיד אתם מחזיקים ביצה. יש נגיד להשיג את הביצה של המרדף, הסקרנות, לחשוב, היצירתיות, איך אני משיג את הביצה הזאת, ויש את השלב שצריך לשמור על הביצה. וזה קשה יותר לשמור על הביצה. שהיא לא תישבר, שלא יקרה לה משהו. אז בעצם, סתם דוגמה, רציתי עכשיו להשיג $1,000,000 והשגתי $1,000,000, ואז איזה מפחיד זה לשמור על $1,000,000 האלה. אז אתה פחות מבזבז, אתה פחות עושה, אתה כל הזמן אתה מנסה לשמור, אתה כל הזמן בודק, אתה מפחד שיגנבו לך, שתבזבז את הכל, שמשהו יקרה ותאבד את זה, אתה מנסה פשוט לשמור על המצב כמו שהוא. עכשיו, המצבים המאוד מלחיצים האלו, ברגע שאני תולה את האושר שלי בדברים שהם חיצוניים, בדברים של הישגים, בדברים של לשמור על הישגים שכבר קיבלתי, אז אני שמה נקודת הנחה שאני לא מאושרת, וזה מאוד מאוד מלחיץ לתלות את כל החיים שלי בדברים האלה. בנוסף, שהחיים מאוד דינמיים, אתם יודעים, אומרים, האדם מתכנן תוכניות ואלוהים צוחק. כי לפעמים אנחנו מתכננים תוכניות על סמך הידע, הניסיון, הדברים שאנחנו מכירים ויודעים, ולפעמים זה לא הדבר שנכון לנו, ואנחנו נתחיל את הדרך, ופתאום אנחנו נגלה דברים אחרים. יכול להיות שבן אדם ילך ללמוד באוניברסיטה כימיה, כי זה ממש עניין אותו בתיכון, וכשהוא יתחיל את השנה הראשונה,
פתאום הוא יגלה שביולוגיה זה משהו מאוד מעניין אותו, וביולוגיה נגיד זה משהו שהוא לא למד בתיכון. ואז הוא יפתח לעולם חדש והחליט שהוא עובר לתואר אחר. אז תמיד צריך להישאר פתוחים לכל דבר. בנוסף, ברגע ששמים את האושר שלנו שתלוי בהישג מסוים, לא רק שזה מלחיץ, אלא ברגע שאני ארגיש שאני מתרחקת מזה, אם יהיה לי מחסומים ואני ארגיש שאני לא הולכת להשיג את זה, זה יכול להגביר את עוצמת החרדה, כי בעצם זה אומר שאני לא אהיה מאושרת יותר בחיים. זה בעצם הסאבטקסט, כי אני אומרת שרק אם אני אשיג את זה אני אהיה מאושרת, ואז אני מבינה שאני לא יכולה כנראה להשיג את זה, או אני לא מאמינה שאני יכולה להשיג את זה, או שאני מפחדת להשיג את זה, או שזה אומר שכדי להשיג את זה אני צריכה לוותר על משהו אחר שמאוד חשוב לי. זאת אומרת, יש פה קונפליקט, ואז עוצמת החרדה יכולה לעלות, וזה יכול להכניס אותי למצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. דבר נוסף, זה יכול להכניס אותי לדיכאון, כי בעצם אני אבין שאני לא יכולה להיות מאושרת. וכל זה כמובן בסאבטקסט, בתת המודע, זה לא משהו שאני מודעת אליו, בו. זה בעצם זה שאני תולה את זה שאני אהיה מאושרת ברגע מכירים את זה? ברגע שאני אסיים את התיכון, ברגע שיגמרו הבעיות, ברגע שזה וזה ייפטר, ברגע שאני אמצא עבודה. זה בעייתי. האושר חייב להגיע מבפנים. עכשיו, אני יודעת, זה נשמע קצת קיצ'י, זה נשמע אולי קלישאה, אבל אם האושר תלוי בדברים מסוימים, אני תמיד אהיה בחרדה, ואז זה יכול לפתח הפרעת חרדה, כי אני כל הזמן מפחד שאני אאבד את זה, ואני ארצה תמיד לשמור על זה. אז ככה, טיפ קטן לסיום. אם אתם אומרים לעצמכם או חושבים על זה שברגע שאני אגיע לכך וכך, או אני אשיג כך וכך, או ברגע כזה או אחר מסוים, אז אני אהיה מאושר, אז אתם כנראה תתאכזבו ברגע שאתם תגיעו לרגע הזה. כי אתם לא תרגישו את האושר שאתם מצפים לחוות. וטיפ קטן ממני, במקום ללכת לכל מיני מאמנים וקואוצ'רים ויועצים ואנשי מקצוע כאלה ואחרים שבעצם יעזרו לכם להשיג את הדבר הזה שהוא יעשה אתכם מאושר, במקום זה לכו ותטפלו בנפש שלכם. לכו ותעשו איזשהו טיפול רגשי, איזשהו טיפול אישי, להתחבר לעצמכם, לחזק את האושר הפנימי שלכם ולא לתלות אותו בדבר. כי גם ברגע שאתם תהיו מאושרים מהבפנים, דברים מסביבכם יסתדרו באופן אוטומטי. דברים מסביבכם פשוט יבואו אליכם, ואתם תהיו יותר בהקשבה לעצמכם של מה נכון לכם, מה אתם רוצים, ואיך להגיע לשם. אז תתחילו קודם כל מלטפל ברגש. ואני יודעת שבדרך כלל אנשים במצבים האלה, בדרך כלל בורחים מהרגש, הם מחפשים את הפרקטיקה. מה אני עושה כדי לדלג על הדבר הזה של להתמודד עם הרגש? ואי אפשר לדלג על הרגש. חייב להתמודד פה עם הרגש. אבל מצא שקודם כל, תרגישו אושר, ואז תנסו להשיג דברים. כי להשיג דברים זה הבונוס, זה האקסטרה. לתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם אהבתם את הסרטון והוא עזר לכם, לחצו לייק כדי שיוכל לעזור גם לאנשים אחרים, ומוזמנים גם להשאיר תגובה. נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!